אני רוצה לספר לכם סיפור על ילד בשם ליאב המתוק. ליאב הוא הילד האהוב שלי, שהוא ילד מיוחד, ממש שאוהב לעשות שיגועים, אוהב לקפוץ ובעיקר לעקוץ. ליאב הוא הילד הכי יפה בגן, והוא הכי אוהב תוכנומי המתוקה. ליאב הוא ילד מיוחד שעוד יכבוש את העולם. אני כל היום חושב עליו ולא יכול דקה בלעדיו. ליאב הוא ילד מיוחד שעוד יכבוש את העולם. אני כל היום חושב עליו ולא יכול דקה בלעדיו. ליאב הוא הילד הכי יפה בגן, והוא הכי אוהב את תוכנומי המתוקה. ליאב הוא ילד מיוחד שעוד יכבוש את העולם. אני כל היום חושב עליו ולא יכול דקה בלעדיו.